וליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר שאחת העבודות החשובות ביותר שלנו זה להעלות את היראה לשורשה. מה הכוונה להעלות את היראה לשורשה? מידת היראה והפחד זה מידה קדושה, אבל היא נועדה ליראה את השם הנכבד. אבל הפחד והיראה נפלו לעולם הזה, ואנחנו מפחדים מדברים בעולם הזה. כל אחד יש לו את הפחדים שלו מכל מיני דברים שקורים בעולם שלנו. כיצד מעלים את זה לשורשה, דהיינו ליראה את השם, שהיראה שלנו תהיה יראת שמיים ולא יראות נפולות מהעולם הזה? אומר רבנו, על ידי שאדם שופט את עצמו, דהיינו שעושה משפט, איך הוא מתנהג, על המידות שלו, דיבורים שלו, רצונות שלו, כשאדם שופט את עצמו, על ידי זה הוא זוכה שמידת היראה תעלה מהעולם הזה, מבחינות בעולם הזה, אלה ליראת השם. מרדכי הצדיק, זה היה אחד היסודות הגדולים מאוד של העבודה שלו, לכן כתוב, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. המן רצה מאוד להפחיד את מרדכי, אבל מרדכי עשה עבודה פנימית מאוד חזקה, של תפילה ושל התבוננות והתבודדות, ושפט את עצמו, ועל ידי זה זכה לבטל את כל הפחדים שהיה לו מהמן, של כל אחד, כי המן היה כוח תומה מאוד מאוד חזק, כמו שמובא בספרים הקדושים. ועל ידי שמרדכי ביטל את הפחד מהמן, על ידי זה זכה בסופו של דבר לבטל את המן. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.